פרק ח'. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל אהרון, נטה את ידך במטתך על הנהרות, על היאורים ועל האגמים, והעל את הצפרדעים על ארץ מצרים. ויית אהרון את ידו על מימי מצרים, ותע על הצפרדע, ותכס את ארץ מצרים. ויעשו כן החרטומים בלתיהם, ויעלו את הצפרדעים על ארץ מצרים, ויקרא פרעו למשה ולאהרון ויאמר, העתירו אל אדוני ויסר הצפרדעים ממני ומעמי, ואשלחה את העם ויזבחו לאדוני. ויאמר משה לפרעו, התפאר עלי, למתי אעתיר לך ולעבדיך ולעמך להחריט הצפרדעים ממך ומבתיך, רק ביאור תישארנה. ויאמר למחר, ויאמר כדברך, למען תדע כי אין כאדוני אלוהינו. ושרו הצפרדעים ממך ומבתיך ומעבדיך ומעמך, רק ביאור תישארנה. ויצא משה ואהרון מעם פרעו, ויצעק משה אל אדוני על דבר הצפרדעים אשר שם לפרעו. ויעש אדוני כדבר משה, וימותו הצפרדעים מן הבתים, מן החצרות ומן השדות, ויצברו אותם חומרים חומרים, ותבאש הארץ. וירא פרעו כי הייתה הרווחה, והכבד את ליבו, ולא שמע עליהם כאשר דיבר אדוני. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל אהרון, נטה את מטתך והך את עפר הארץ, והיה לחינים בכל ארץ מצרים. ויעשו כן, ויית אהרון את ידו ומטהו, ויח את עפר הארץ, ותהי הכינם באדם ובבהמה, כל עפר הארץ היה חינים בכל ארץ מצרים. ויעשו כן החרטומים בלתיהם להוציא את הכינים ולא יכולו, ותהי הכינם באדם ובבהמה. ויאמרו החרטומים אל פרעו, אצבע אלוהים היא, ויחזק לב פרעו ולא שמע עליהם כאשר דיבר אדוני. ויאמר אדוני אל משה, השכם בבוקר והתייצב לפני פרעו, הנה יוצא המימה, ואמרת אליו, כה אמר אדוני, שלח עמי ויעבדוני, כי אם אינך משלח את עמי, הנני משליח בך ובעבדיך, ובעמך ובבתיך, את הערוב, ומלאו בתי מצרים את הערוב, וגם האדמה אשר הם עליה. והפלתי ביום ההוא את ארץ גושן, אשר עמי עומד עליה, לבלתי היות שם ערוב, למען תדע כי אני אדוני בקרב הארץ. ושמתי פדות בין עמי ובין עמך, למחר יהיה האות הזה. ויעש אדוני כן, ויבוא ערוב כבית ביתה פרעו ובית עבדיו, ובכל ארץ מצרים תשחט הארץ מפני הערוב. ויקרא פרעו אל משה ולאהרון ויאמר, לכו זבחו לאלוהיכם בארץ. ויאמר משה, לא נכון לעשות כן, כי תועבת מצרים נזבח לאדוני אלוהינו, הן נזבח את תועבת מצרים לעיניהם ולא יזכלונו. דרך שלושת ימים נלך במדבר, וזבחנו לאדוני אלוהינו כאשר יאמר אלינו. ויאמר פרעו, אנוכי אשלח אתכם, וזבחתם לאדוני אלוהיכם במדבר, רק הרחק לא תרחיקו ללכת, העתירו בעדי. ויאמר משה, הנה אנוכי יוצא מעמך, והעתרתי אל אדוני, ושר הערוב מפרעו מעבדיו ומעמו מחר. רק אל יוסף פרעו התל, לבלתי שלח את העם לזבוח לאדוני. ויצא משה מעם פרעו ויעתר אל אדוני, ויעש אדוני כדבר משה, ויסר הערוב מפרעו מעבדיו ומעמו, לא נשאר אחד,
ויחבט פרעו את ליבו גם בפעם הזאת, ולא שילח את העם.